במלחמת עמלק, חכמינו מלמדים אותנו שעמלק, עשיו, מתחפש. כך היה כשעשיו בא ליצחק אביו ואומר לו, איך מאסרים את התבן, איך מאסרים את המלח. הוא מתראה כמו אדם צדיק, אבל בקרבו ישים אורבו. זה דבר מסביר הרמב"ן על מה שאומרת רבקה, הנה עשיו אחיך מתנחם לך להורגך. מה זה מתנחם? הוא אומר, הוא נראה לך, יראה לך נחמד, אבל אני יודעת שהוא רוצה להרוג אותך. הוא מתראה אח שלך, חבר שלך, אבל זה רמאות. אותו דבר היה במלחמת ערד, כתוב שהעמלקים התחפשו לכנענים כדי להטעות את עם ישראל בתפילתם. זו השיטה. השיטה שלהם להיראות, וגם בדורנו, הגרמנים, הם הסתירו את ה... כוונות הזדון שלהם עד הרגע האחרון, בכל מיני דרכי הסתרה. וגם היום האיראנים, אותו דבר. הם לא, זה לצורך השלום, אנחנו לא רוצים לך שלום, וזה, אנחנו צדיקים גדולים, אז ידוע. המלחמה איתם גם באותה שיטה. כשיעקב צריך להילחם עם עשיו, אז הוא מתחפש. זאת אומרת, אם עיקש תתפתל, אם נבר תתבר, אם עיקש תתפתל, באותם כלים שהוא מתמודד, ואותם כלים נחזיר לו. גם אסתר, היא אומרת, מראה את עצמה כאילו חברה של המן, יבוא המלך והמן היום על המשתה. חבר שלי, כן? והמן לא קולט שהיא חופרת לו בור. באותה שיטה. וגם זה מה שהיום עושים בישראל, היום בישראל כל פעם, מתפוצץ מחסור... מחנה איראני פה, מת מדען גרעין עיראקי שם. לא אנחנו, מה פתאום? לא, זה לא אנחנו. זה, למדו את זה, ממי למדו את זה? מאסתר המלכה, מיעקב אבינו. למדו לדעת את השיטה. אם הוא מתחפש, גם אתה תתחפש. וזה היסוד הרוחני של התחפושות בפורים. יהי רצון שנזכה, מחו עמכם את זכר עמלק.